שלום לכולם, אני שלום שושן וזאת הפיליפס וואנגלי. פיליפס יצאו באיזה קמפיין ענק, בטוח שאם אתם גבר בין גיל 15 בערך ל-50, אתם ראיתם את הפרסומת שלהם. פיליפס וואנגלי זו מכונת גילוח או סכין חשמלית או איזה, זה משהו שאין לו תיאור חדש, שמאפשר לכם גם לקצץ את הזקן וגם להתגלח עד קו האפס. עכשיו, זה משהו שהוא יוצא דופן. עד עכשיו פיליפס הוציאה או מכונות גילוח או מכונות קיצוץ זקן, למשל, אתם רואים, היה לכם את האופציה לקצץ את הפאות, בעיקר יש כאלה שעוד היו הולכים וכבר מתגלחים עם זה, אבל אתם יודעים, שלשיר זיפים או להתגלח עד הסוף. היו להם גם מכונות שלא היה להם בכלל את האביזר, היית מחליף את הראש ועושה משהו אחר, שהן מאוד טובות, אבל אף פעם לא היה פתרון. אגב, יש גם מכונה רק לקיצוץ זקן, שהיא פועלת אחרת לגמרי. אף פעם לא היו מכונות שהן גם לקיצוץ זקן, שאפשר לכוונן כמה בדיוק, וגם לגילוח עד קו האפס, זאת אומרת, חלק לגמרי. לכן הם קוראים לזה one blade, כי זה פשוט להב אחת, וזה מכשיר שצריך להחליף אותו. זאת אומרת, את הלהב עצמה צריך להחליף אחד לכמה חודשים, שזה משהו מאוד מאוד יוצא דופן, לעומת, נגיד, מכונת גילוח, שזה לשנים, אף אחד לא מחליף את הלהב הזה. אז תחו את זה בחשבון. שאנחנו הולכים, קודם כל, לנסות לייצב קצת את הזקן הזה שגידלתי, ואחר כך אנחנו נגיע עד קו אפס, כמה שזה מצליח, ונראה כמה היא טובה. עכשיו, אפשר לכוון פה מ-0.4 ועד 10 מילימטר, אז אם יש לכם ככה ממש זקן הרצל, ליפסטרי, גם עובד. בואו נתחיל עם נגיד 3.5 מילימטר, אין לי מושג מה האורך פה. עכשיו, יש כאן תצוגה של רמת הסוללה, ויש לזה תחנת הגינה נחמדה, זה ממש נחמד. והטעינה עצמה אגב מאוד מהירה. גם אם שכחתם וזה, זה עובד. בואו נעשה קצת יותר, בואו נלך עד 1.5 מילימטר. אגב, לא רוצה, זה החלק הכי חשוב. אפשר לעבוד עם זה לשני הכיוונים. אתם יכולים גם למעלה, גם למטה. משהו שלא קיים בדרך כלל בלהבים. בואו נעצור פה ונסתכל. מבחינת האורך, כאן בקיפולים פחות אחיד, אבל בכל השאר נראה נחמד. בואו ננסה לשפר את זה, נגיד שאני הבעיה. עדיין פה בקיפולים פחות משהו, אבל סך הכל הם ממשיכים את העבודה, זה עושה יפה. עכשיו בואו נלך קצת יותר למטה, נגיד 0.4. אגב, אתם יכולים לראות שנתקעו פה לא מעט שערות, שזה פחות כיף. ניעור קטן וכבר אין פה כלום. אוקיי, בוא נמשיך. כבר יפה מאוד. רואים? זה עושה עבודה מאוד יפה. היינו על 0.4 מילימטר, שזה אחד מתחת, כאילו אחד מעל המינימום האפשרי. עכשיו ניקח את הלהב עצמו, שזה הקטע, ה-one blade, כמו שהוא, אפשר להשתמש בו בשביל להגיע לגילוח שהוא אפס. וגם לכיוון השני, שאני מודה שזה קצת מלחיץ אותי. כי אני תמיד חושב שהוא יתקע לי בפנים. כי ממש רואים את הסכינים הקטנות האלה. אתם רואים את החשש שבו אני מפעיל את זה. כי זה ממש תופס לי את השערות. ואם יש שערה ארוכה, זה לא נעים בכלל. עכשיו פה הבעיה שלי. אתם רואים, יש פה צוואר, יש לו שומן. אני בא ואני כאילו דוחף את זה פנימה. יש פה סכינים קטנות שזזות בזיגזגים. אני מפחד לדחוף את זה פנימה לתוך האור ולפצוע את עצמי. להבדיל, היא מכונת גילוח שיש לה ראשים עגולים. אתה יכול להפעיל ואתה יכול להזיז אותה, וזה לא מפחיד בכלל. עכשיו בואו נמשיך את כל הפרצוף ונראה מה יוצא לנו בסוף. פיליפס וואן בלייד נותן פתרון מאוד מעניין. הרי הוא גם להב, זאת אומרת כמו סכין גילוח, שרוטט,
אז אפשר להגיע לגילוח ברמת אפס, פחות או יותר, טוב בפרצוף שלכם ובאומץ. זה כבר עניין שלכם. ובנוסף, אפשר גם לשלוט בגובה של הקיצוץ מכמה זה יוצא, מסנטימטר שלם, עד 0.4 מילימטר. כל אלה לא קיימים מכשירים אחרים, שהרי או שיש לו איזשהו מתאם בנפרד, או שזה פשוט הראש הזה, שזה נחמד מאוד, שזה כבר מובנה. אבל התוצאות כאן היו די בינוניות, זאת אומרת, כאן קצת ככה מחוספס לי פה, ופה מחוספס, וזה לאו דווקא כי הלאו לא טוב כמו חוסר הביטחון שהוא משרה בי להשתמש בו. עכשיו, זה יכול להיות תלוי בכם, אם אתם לא מרגישים כלום, אתם כמו נייר שיוף כאן, אז שיהיה, אז זה לא יזיז לכם מכל. יש לי פרצוף עדין, ואני לא רוצה לדחוף את הלאו פנימה, כי אני מפחד שזה יחתוך לי כאן את האור. כמו שזה קרה הרי, כמה פעמים פה שרגשתי כאב, אני לא מוריך אוב לי. עכשיו, אם אני משווה את המכונה אחרת שלהם, מכונה טובה, סדרה 5, תראו איך אני מעביר אותה בביטחון מלא. כי אני יודע שזה לא יכאב. אני יודע, הלהבים הם עגולים, הם גמישים, הם זזים לפי הגוף. זה כל כך, כל כך נוח. לעומת זאת, פה זה סכין. ואני אומר, למה שנלך אחורה לסכין הזאת, כשיש לנו כבר את זה באותו מחיר? המכשיר הזה עולה באזור ה-600 שקל, ושימו לב, אתם צריכים להחליף את הלהבים. אנחנו מדברים פה על בערך, זה מגיע במערה זוגי, זה עולה כמעט 100 שקל לשני להבים, וצריך להחליף אותם כל בערך 4-5 חודשים, וזה בהנחה שאתם משתמשים בזה פעמיים בשבוע. אם אתם משתמשים בזה ממש ממש כמכונת גילוח יומית, אז אתם הולכים לראות את עצמכם מול הרבה מאוד הוצאות, במיוחד לאור העובדה שזה עולה כמו מכונת גילוח אחרת. אז על כל זאת ועוד, הפיליפס וואן בלייד שעשתה את העבודה, אבל אני לא יודע אם צריך אותה, קבלת מאיתנו 8.5. אתם רוצים לראות עוד סקירות חדשות והשוואות בארץ ועולם? אם אתם רוצים לראות עוד סקירות חדשות והשוואות בארץ ועולם, סלו סאבסקרייב כאן למטה.